אחרי שקניתי שני משתמשים כל כך מטורפים, בוא נגיד שיש לי ניסיון במשתמשים בפורטנייט. יש לו פה באמת ריקודים ממש ממש נדירים. יש לו פלוס! אני מקווה שמשהו טוב, ויאללה חברים, בואו ניכנס ביחד לסקינים ונראה מה יש לנו פה. מה יש לנו פה את העוגיה? פשוט הופיע לי מול העיניים ברגע שנכנסתי. אומי גאד, זה כבר סקין אדיר שיש לנו. מה? יש לנו פה גם את הבלק נייט? מה? אבל הפעם אני רוצה לעשות את זה טיפה שונה. אבל רגע לפני שנתחיל בסרטון הזה חברים, הפעם קניתי משתמש ב-$10, ומי שמכר לי את המשתמש אמר לי שיש שם את אחד הסקינים הכי נדירים במשחק. בואו ננסה להיזכר רגע מה הסקינים הכי נדירים במשחק ומה הפירות שיכולות לצאת לנו. אז כמובן יש לנו את החוקרת הזאת הלבנה, אין לי מושג מה השם שלה. יש לנו את השדונית הירוקה, יש לנו את הזומבית, היא גם ירוקה. יש לנו את הסקול טרופר הסגול, הוא עדיין עכשיו נדיר מאוד, כל עוד הוא סגול. יש לנו את האריאל טרופר, אני חושב שקוראים לזה ככה, גם סקין נדיר מאוד. יש לנו את האלף שלא חסר לחנות ביחד עם כל שאר הקריסמס, ובאמת המון סקינים נדירים פשוט יצאו מהמשחק בגלל שכל הקריסמס חזר, זה היה פשוט מטורף. ויש לנו את הבלק נייט גם, אני לא בטוח אם יש עוד סקינים נדירים חוץ מאלה, אבל אלה מה שעולים לי לראש כרגע. את האמת שהדבר שאני הכי מקווה שיצא לי זה החוקרת הלבנה הזאת. לפי מה שאמרו לי שאם יש לי משתמש כזה אני יכול למכור אותו באיזה $200, כי זה פשוט סקין כל כך מבוקש והכי נדיר במשחק. אז אנחנו עכשיו הולכים להיכנס למשתמש, אבל קודם כל חברים בואו נסה להגיע ל-2000 לייקים לסרטון הזה. אנחנו כל פעם מגיעים למטרות שאני מציב ובאמת הכל בזכותכם, אז תעצרו שנייה את הסרטון, מה אכפת לכם, תרדו למטה ותנו בלייק, זה בחינם לגמרי וזה באמת רק יכול לעזור לי. ואם אתם אוהבים את הסוג הזה של סרטונים שאני פותח משתמשים עם סקין נדירים וכאלה, תכתבו לי בתגובות השטג משתמש, אוקיי? כתבו השטג משתמש בתגובות ואני יודע שאתם אוהבים את הסרטונים האלה ואולי יהיה אפילו חלק רביעי, זה החלק השלישי. ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ חברים, אמור להיות לכם כזה כפתור אדום, תלחצו עליו עד שהוא יהפוך לאפור ותלחצו על הפעמון הזה שיהיה עליו שני קווים כאלה בצד, וככה כל פעם שאני אעשה סרטון חדש תשלח לכם הודעה. ודבר אחרון לפני שאני אכנס למשתמש, אתם מוזמנים לעקוב אחריי באינסטגרם, אני מעלה שם הרבה דברים שקשורים לחיים שלי ודברים שבכלל לא עולים כאן ביוטיוב. וגם אני מגריל שם עכשיו משתמש עם 53 סקינים מהסרטון הקודם שעשיתי על המשתמשים. יש שם בלק נייט שזה גם אחד מהסקינים הכי נדירים במשחק, עוגיה וסקי שיצאו לחנות, זה די מבאס, אבל יש שם פשוט כל כך הרבה סקינים והמשתמש הזה בשווי של לפחות 1500 שקל. אז באמת כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט להיכנס הקישור שבתיאור כאן, ואחד מהשלבים זה לעקוב אחרי באינסטגרם. אז כנסו לקישור שבתיאור, ממש הקישור הראשון. אתם בסך הכל צריכים להירשם לערוץ ולעקוב באינסטגרם וזהו, אתם אולי תזכו במשתמש הזה. אז יאללה חברים, אני חושב שהגיע הזמן להיכנס למשתמש. בואו נחצה על הבטל רויאל, כי יש לנו פה את הבטל פאס. זה אומר שהמשתמש לא פעיל, מזל חברים. בואו נעבור ללובי. אנחנו כאן עם המשתמש של ה-Save the World, זה אומר ש-Save the World במשתמש הזה. יש לנו פה 0 V-Bucks, רמה 4, זה אומר שהוא לא פעיל, זה דווקא די סבבה. חברים, שכחתי להגיד לכם, אבל אתם כל הזמן חופרים לי מאיפה קניתם משתמשים, מאיזה אתר, אתם חופרים לי בתגובות. אז יהיה קישור בתיאור לחנות שממנה קניתי את המשתמש, רוצו לשם, באמת, חנות אמינה, בכלל לא סקאמרים. אם אתם רוצים לקנות משתמש כמו זה, באמת יש שם המון משתמשים שווים, ויש קוד הנחה של 10%, אתם בסך הכל צריכים לכתוב פריזי בקנייה, ובאמת זה הקוד הנחה, אז יהיה לכם בקצת יותר זול. אז באמת אני צריכים ללכת לחנות הזאת, זה פעם ראשונה שאני אומר לכם מאיפה קניתי, באמת חופרים לי על זה כל הזמן, אז חברים, רוצו לשם, יש קישור בתיאור, ואני חושב שהגיע הזמן לעבור ללוקר, לא? ונראה מה יש לנו פה, יש לנו פה את המאקו, שזה אומר שהמשתמש מסיזון 2, יש לנו פה את הגרזן הזה, אני לא בטוח מה זה הגרזן הזה כל כך. יש לנו פה את המגן של האבירים מהסיזון 2. אז אני חושב שנתחיל בריקודים קודם כל. מה זה, אין פה כמעט ריקודים. יש לנו פה את הריידה פוני ואת האלקטרו שפל. אני ממש אוהב את האלקטרו שפל, אבל כמו שאתם רואים אין לנו פה הרבה ריקודים. אבל אנחנו לא באנו בשביל הריקודים חברים, בוא נאמר את האמת. אנחנו באנו בשביל הסקין, אוקיי? אני באמת, אין לי מושג איזה סקין יצא פה. אם יצא פה בלק נייט זה באמת ממש יבאס אותי בגלל שיש פה את המאקו ואת האבירים. אוי, נראה לי שפה בלק נייט ונהרסתי כל הסרטון. טוב, אנחנו נעבור עכשיו לקונטריילס. אין לי קונטריילס. Really, nigga? מה? אתם חייבים, לא, צוחקים עליי כאילו. טוב, בואו נעבור לגליידרים. ויש לנו פה אחלה של גליידרים. את זה של הרקדנית. כמובן את המאקו. ואת הזה של הסוני. אנחנו עכשיו הולכים לעבור למקושים. אין פה הרבה מקושים, כאילו יש פה את הריפר. או יש מצב שיש פה את הריפר כאילו מההתחלה, אבל יש לנו פה סקול טרופר סגול. אם כן, אז באמת זה יהיה ממש מטורף, וריפר מההתחלה זה כאילו, זה נחשב נדיר, אוקיי? בוא נשאר עם זה. אני לא הולך לתיקים עכשיו, כי זה יכול לרמוז לנו על כל מיני דברים. חברים, אנחנו הולכים לעשות את זה עכשיו, ביחד איתכם, פעם ראשונה, מבטיח לכם שאין לי מושג מה הולך לצאת פה. חברים, אני הולך לעשות את זה עכשיו, לעבור לסקינים,
איזה סקין נדיר קיבלתי פה. אם אני אקבל את החוקרת הלבנה, אני פשוט אהיה בהלם, באמת. בואו נעבור עכשיו לסקינים. 3, 2, 1, ו... אומייגאד, הזומבית. וואו, וואו. רגע, הסקוטרופר סגול? הסקוטרופר גם סגול, אומייגאד. יש לנו פה את הזומבית ואת הסקוטרופר סגול, ואת האבירים, ואת הזה של הסוני, ואת ה... ואת ה-Save the World, חוץ מזה, זהו. אבל וואו, וואו, וואו. את האמת שזה... אני מרוצה, אני כל כך מרוצה. אומייגאד, זומבית. What the fuck? בחיים לא סרטתי עם זומבית. סקוטרופר סגול זה... תשמע, אני עכשיו נכנס למשחק, כולם פוחדים, אני כמו איזה גנגסטר, הולך לי למקום שאנשים יפחדו. What the fuck, אחי? יואו, יש לי את הזומבית. וסקוטרופר סגול. איזה מטורף זה. איזה מטורף זה, נשבע. יואו, זה כזה מטורף. אני אשאר על הזומבית, חברים. באמת שאני בהלם. דרך אגב, כמו שאתם רואים, יש לי פה מיקרופון חדש, אז אני די מתלהב ממנו. שמתם לב? באמת, זה לדעתי משפר הרבה יותר את הסאונד של הסרטון. יודעים מה, חברים? בא לי לשאול אתכם שאלה, סבבה? שאלה היא, מה אתם מעדיפים, את הסקולטרופר הסגול או את הזומבית? אם אתם מעדיפים את הסקולטרופר, תכתבו 1 בתגובות. אם אתם מעדיפים את הזומבית, תכתבו 2 בתגובות. בואו נראה איזה מספר יהיה פה יותר. אני אגיד לכם את האמת, אני לא אומר לכם את הדעה שלי, כדי שזה יהיה הוגן, שלא תכתבו מה שאני אומר. תכתבו מה שאתם חושבים בתגובות. אז בשביל הסקולטרופר תכתבו 1 ובשביל הזומבית תכתבו 2. אני בינתיים אשאר עם הזומבית. אני אשנה את המקשים כדי שאני אוכל לעשות משחק, ונעשה משחק ביחד עם הזומבית, ונראה, אולי פשוט האנשים יברחו כמו חולי נפש. או שאנשים יהיו אמיצים דווקא ויבואו להילחם מולנו. חברים, באמת, זה יעזור מאוד אם תקנו. יש לי מצב הגרלה מטורפת. טוב, טוב, טוב. אחי, אני עם AK ירוק. ג'ו! מה? היא מלא! תביא את זה שאני מעיף אותך, תביא את זה שאני מעיף אותך מהמשחק, תביא את זה, תביא את זה עכשיו, תביא את זה עכשיו, תביא את זה, תביא כדורים, תביא. אחי, יש לי אמבוט. עוד 29? בוא נפרוץ, יש פה רגע תיבה. וואן אש, בשמע, הוא לא רצח. נוגו, נוגו, נוגו. אני אעשה את זה הרבה. אחי, אחד וואן אש בי. איזה גרוב, אחי. מה, הייתי... הייתי עלי לג רצח. הם מחשימו את זה, אחי. אחד נוג פה, אחד שלושה. חבש לו וואן אש בה. פגוש 88. אה, אחי, אחי. מתו. אללה. לא, הוא לא שם. קליל. תעשי את המחי? עליי, אני מת. איי, אחי, אני מת פה, נו. הוא עליי. קיבל יותר מדי. תגמר 60. נוק. מה? מה? חשבתי זה אתה, נשבע. חשבתי זה אתה. אומייגאד. אחי. שמע, לא יודע מה איתך. אני אומר גגה בצ'אט, לא יודע מה איתך. רפת, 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 רפת. לאן מרפתתים? סלטי? סלט. מה אתה יותר אוהב? סלט ספירות או סלט ירקות? מה יש פה טבע? אני הייתי בהתאפתות. אנשים עליי, אנשים עליי בסלטי, אנשים עליי בסלטי. איזה סלטי? זה בכלל לא סלטי. אחד מהם? אבל שראיתי אותם. מצליח לך עם איזה חור, אני לא... כן, תמיד שכן. איפה הוא אחי? אני רוצה לחפש את המטמון. אחי, בחיים, אבל בחיים לא נבדתי ככה, בחיים. הוא בייבי. אני באמת אחי, נשמע לך שדפק לי הלב. תהיי מלא, זה חולה נפש. וואו אחי, איזה פרעה. כמו פרקח מיניס, בוא. מנמן אותי, אה? מנמן, תהיי מחף איתי כרגע. בוא נשים לנצ'פוד, בוא. סתם. יאללה, בוא נעוף למרחקים. בוא נעוף למרחקים מרחקים. נגריה. רחבל. רחבל. איזה חנון. איזה חנווני. יואו, אם זה היה פילטי שהייתי למעלה, איזה מסביך? מה זה? המשחק הפח הזה, אחי. אה, אנשים, אנשים. מכיר את האלה? נורף, נורף איסט, נורף איסט, נורף איסט. איפה? אחי! מה זה? אומייגאד.
מה זה? יואו. פאק אחי, הוא עליי. טוב. לא. לא הכי פעיל את הכל, אחי. זהר, זהר, משם. פאק פה עליי. אומייגאד. פאק יותר. הרשתי את הטראק. יורים עליי מהצד, אחי. פה מלא אנשים, שמע. וואו, אחי. אחד פה אחד 185. מה אחד פה קיבל לייזר? מי הם אחי? שם פה למישהו טראק? ראה אחי, אומייגאד, איזה גרוע אני. אז כן חברים, זה הסרטון לא באמת כבר מאוד שנהלתם. כמו שאתם רואים, אולי הסומבי טובה, אבל אני קצת פחות, כן... פשוט אני צריך להתרגל לסקין, אתם מבינים? זה לא... בכללי פשוט יש לי אימבו, אתם יודעים. לא מאמינים? עכשיו אני אראה לכם. וכל מי שהגיע עד כאן, רק שתדעו שאתם הצופים האמיתיים, אז מזל טוב. והראשון שיגיע לכאן ויכתוב פופיק בתגובות, אני אצמיד אותו. אז אם אתם רואים כבר פופיק מוצמד, תדעו שאתם... זה אחד מהצופים האמיתיים כתב את זה. יא, בואו תראו מה זה אימבוט. תגיד, מה זה פאקט לא עושה? אם אהבתם את הסרטון אל תשכחו לסמן בלייק, זה ממש ממש יעזור לי, בואו נסה להגיע ל-2000 לייקים כמו שאמרתי בסרטון הזה. אם אתם חדשים בערוץ ואתם עוד לא רשומים, תחצו על הכפתור של הסאבסקרייב או להירשם כמנוי, לא יודע אם אתם באנגלית או עברית, העיקר שיהיה אפור ולא אדום, זה ממש חשוב. אם אתם רוצים גם לקנות משתמש פורטנייט כמו שלי, כנסו לקישור שבתיאור לחנות, אתם יכולים להשתמש בקוד הנחה שלי, פריזי, זה מביא לכם 10% הנחה. אל תשכחו להירשם להגרלה שאני מגריל לכם משתמש, זה ממש ממש קטלני, הקישור יהיה גם כאן בתיאור, אז תשארו קפואים ואני אראה אתכם בסרטון הבא.